שלום חברים, בוקר טוב, אני ממשיך כדרכי לחבר את האמנית והתורה כי הם מאותו שורש. לפי הסדר שלי הגעתי לזה קטע מעניין בתור א' בספר הקדוש לכותי מהר"ן. וכשנגלית ונבדית התפילה, אומר רבנו, אז נופל מעניין. מצד אחד תפילה, זאת אומרת, נבדית ונגלית, זאת אומרת, גאולה לתפילה. יש דבר כזה, גאולה, התפילה גם בגלות. כמו שכתוב שעם ישראל היה בגלות, גם הדיבור היה בגלות. לא יכלו לדבר. וכשנגלית ונבדית התפילה, תפילה זה מה שמחבר בין בן אדם לאל, כן? אולי מי שלא יודע. אזי נופל כל, לשון רבינו, הדוקטיריה, הדוקטיריה. זאת אומרת, זה שני הפכים. תפילה ודוקטיריה. דוקטיריה הכוונה רפואה, כמו שיש לנו היום. שזה לעומת זה ברא אלוהים. אתם יודעים, רבנו נחמן אמר, רופאים, הטוב שבין הרופאים יותר קרוב לגיהנום. כי אין צריכים לרפואות, המשך הפסוק. עוד פעם, וכשנגלית ונבדית התפילה, אזי נופל כל הדוקטיריה, כי אין צריכים לרפואות. למה אין מחלות? יש. כי כל הרפואות הם על ידי הסבים. בשלב הזה, כן? בשלב הזה גם לא על ידי הסבים, גם זה כבר אסור לנו ללכת לכתוב הסבים לבד, לא. אתה צריך ללכת לרופא, לקבל מרשם, ללכת לבית מרקחת, לקנות איזשהו משהו שהוא דימוי עשב. שהוא עושה אותו דבר, לדעתם, רק על ידי נוסחאות כימיות. זאת אומרת, כימיה, מעבדה. כי מה שיש באקמול, למשל, זה לא עשב, נכון? זה נוסחה כימית שמדמה לפעולה של עשבים. אבל רבנו אומר יותר מזאת, גם לעשבים לא צריך אפילו. כבר לא מדבר על רעלים האלו בכלל. וכל עשב ועשב מקבל כוח מכוכב ומזל המיוחד לו. גם מכוכב, גם ממזל, אוקיי? שימו לב. כמו שאמרו בתנו זכרה וברכה, אין לך כל עשב ועשב שאין לו כוכב ומזל שמכה אותו ואומר לו גדל. עכשיו, אנחנו דרך אגב, הערה קטנה, שאין לך גם כל עשב ועשב שאין לו פטריה איתו. כל הסבים, כל הצמחים, כל העצים והסבים כולם בשורשים שלהם מחוברים לתפריט. לא מדבר על זה פטריה ספציפית, למרות שלכל, בדרך כלל יש להם גם עדיפויות, אבל כל השורשים של כל הצמחים הם מחוברים לתפטיר, ובלעדיו הם לא מתפקידים. אותו דבר גם התפטיר, הוא צריך לעץ. וגם עץ צריך לזה, אבל פטריה הייתה קודם. ובעצם עץ הוא פרי של פטריה, ולא אחרת. אין לך כל עשב ועשב שאין לו כוכב ומזל ופטריה, שמכה אותו ואומר לו גדל. פטריה מכה אותו מלמטה וכוכב מלמעלה כנראה. וכל כוכב ומזל מקבל כוח מכוכבים שלמעלה ממנו, והעליון מעליון ממנו. עד שמקבלים כוח מהשרים העליונים, יש כזה מושג שר עליון, זה מלאכים הגדולים. כמו שאמרו, כל כחוויה לוין, דמין דה, לוין, הלוואה, כל הכחבים לוין, לוין, דמין דה, סיהרה, לוי, מנשימשה. הירח מקבל אור משמש. טוב, היום זה כבר כל ילד יודע, אבל פעם זה היה דברי קבלה.
כי גבוה, מעל גבוה וכולי כאלה. והם כולם בחינת לובים זה מזה וזה מזה, עד שמקבלים ולווים מעשרים העליונים, ועשרים מקבלים העליונים מהם. גבוה מעל גבוה, עד שכולם מקבלים משורש הכל. מהו שורש הכל? דבר השם. לא כתוב מהשם עצמו, אלא מדבר השם. ממה שיצא מפיו כביכול. כמו שכתוב בדבר אדוני, שמיים נעשו וברוח פיו, כל צבעם, צבעם. מי זה דבר השם הזה? יש כזה, אנחנו מדברים על דבר השם, אבל להבדיל באמונות שלא שלנו, אז אצלהם הכי גבוה זה לוגוס, זה דבר השם. אצלהם דבר השם זה הכי גבוה, כי הם לא מכירים את השם עצמו, הם מכירים רק דבר השם. זה נקרא לוגוס אצלהם, ולוגוס אצלהם הוא דמה לפלוס אצלהם, ופלוס אצלהם דמה לפטריה. כמו שאפשר לראות בחוש, בחלון, כל המבנים שמהם צועקים המואזינים, וכל הכנסיות, זה צורה של פלוס, שהיא פטריה, שהוא פטריה. אבל אנחנו, יש לנו זכות להכיר את מי שדיבר את הדבר הזה, מי שיצא את הדבר הזה מהפה שלו. והדבר הזה הוא רוחני כמובן, אבל יש כזה מושג השתרשלות האורות, emanation, שעל ידי השתרשלות הזאת בעצם כל הדברים נוצרו, גם גוף האדם, גם שולחן, גם הכל, בית, קירות, זה הכל התגשמות של אור עליון. שהוא יצא מהפה של הקדוש ברוך הוא, וירד, ירד, ירד, עד שהתגשם, ומהאור הזה, שהוא דבר השם, נוצרו וצמחו, ונולדו כל החיים שעל פני כדור הארץ. שפעם כדור הארץ היה סלע ללא סימני חיים, ואז נפלו אליו ניצוצות קדושה, שהשתלשלותם הכי גבוה מתחיל מדבר השם. שדבר השם הוא גם מתחיל מהמחשבה של השם, אבל בינתיים אנחנו מתמקדים בקטע של דבר השם. לפני דבר השם הייתה מחשבת השם, כן? אבל זה בפעם אחרת. בדבר אדוני שמיים נעשו ברוח פיו כל צבעם, על כן כשזוכים לתפילה, אין צריכים לרפואות העשבים. כלומר, כשמתחברים לדבר השם, אז כבר לא צריכים עשבים שהם בעצם רק תיווך בינך לבין דבר השם. אז אתה אוכל, אני כבר לא מדבר על הרפואות של הרעלים, אבל הרפואות הטבעיות, הם גם לא צריך אותם. כי באמת הטבע הוא, דרך אגב, בגימטרי הטבע זה אלוהים, הטבע זה אלוהים, ומילה טאב זה מילה לא מלשון עברית, זה מילה ערבית, אבל בכל מקרה, בכל זאת, משתמשים בגימטריה הטבע בשביל להראות שזה בסך הכל אלוהים. ואנחנו מכירים בזכות אליהו הנביא שאדוני הוא אלוהים ולא אלוהים הוא אדוני. זאת אומרת, אצלהם אמונה הפוכה, הם מאמינים שהטבע הוא אלוהים, אנחנו, הטבע הוא השם, הבורא, שהכל נברא ככה על ידי הטבע לבד, ואנחנו מאמינים שגם את הטבע ברא את האלוהים, והיא מיישמת את פקודתיו. כי התפילה היא בחינת דבר אדוני שהוא שורש הכל. וזה בחינת נביא. ראשי תיבות בדבר אדוני שמיים נעשו. טוב, פה כתוב בדבר יוד יוד שמיים נעשו, אז בית יוד שין נון,
אין פה א', אז איך פה א', בדבר אדוני שמיים נעשו, הוא כתב אדוני, במקום אדוני כתב יוד יוד, אז בית יוד שין נון, אז איך נביא? אומר א', הוא רקיע. א' שבמילה נביאה, הוא רקיע. המבדיל בין מים למים. כמו שכתוב בתיקוני זוהר, תיקון ממסמך, כי על ידי נבואה זוכים לתפילה, שהיא בחינת דבר השם. למה הרקיע זה א'? בתמונת א' יש את הו', יש שני יודים, וו' באמצע, שבאלכסון, כן? אז כתוב שהו' הזה הוא הרקיע שמבדיל בין מים עליונים למים תחתונים. אז בעצם בתוך א' יש את הרקיע, זה מה שאני יכול להגיד, זה מה שאני יודע, אבל איך הוא טוען שהא' הוא רקיע, לא רק את הו' שבתוך א', אלא א' כולו רקיע, בעזרת השם, נדע מתישהו, שהיא בחינת דבר השם, וזה בחינת ישלח דברו וירפאם וימלט משחיתתם, כתוב בתהילים, ישלח דברו, אמרנו יש דבר השם, שהוא מחיה דבר השם, זה שורש של כל הרפואה על ידי הסבים. אבל כשהתפילה נגלית ונבדית, ישלח דברו וירפאם. על ידי דברו, הרפואה תתבצע על ידי דברו, דבר השם, דבר אדוני, וימלט משחית אותם. אז לפי הפשט הוא יפסיק להרוג אותם, אותנו. ישלח דברו וירפאם, היינו שמקבלים כל הרפואות רק על ידי דבר השם. רק על ידי תפילה, מתחברים לדבר השם, וזה שורש של כל הרפואות, ומשם מקבלים ולא מדוקטריה ושאר המתווכים. דיינו תפילה. אזי, וימלט משחיתתם, היינו עשבים. אז רבינו תאר, יש פה חידוש בחינת הקוצר לשחת. כתוב במנחות, במסכת מנחות, הקוצר לשחת, ממילה שחת, רבינו עושה קישור, בגלל שיש פה גם מילה קוצר, אז שחת זה עשבים, לפי החידוש, וימלט משחיתתם, זאת אומרת, ייקח את עצמו מעשבים. את הדבר השם הזה הוא כבר לא יהיה נמצא בעשבים, אלא כמות שהוא. וזהו. וזהו. בחינת ועבדתם את השם אלוהיכם, את אדוני אלוהיכם, ועבדתם את אדוני אלוהיכם. וברך את לחמך ואת מימך, ואסיר אותי מחלה מקרבך, או מקרבך. זה כתוב בתורה עצמה, בספר שמות. ועבדתם, ועבדתם, עבדתם, ועבדתם את השם אלוהיכם. ועבדתם את אדוני אלוהיכם. שימו לב, זה התנאי. ועבדתם אדוני, זה לשון עתיד. וו הופך את עבר לעתיד. ועבדתם, לא ב... עבר, אלא בעתיד ועבדתם את אדוני אלוהיכם, זאת אומרת, ותעבדו, למרות שכבר עבדתם. מעניין. וברך אדוני לחמך, בלחם יהיה ברכה, ואת מימך וגם במים. ואסיר אותי מחלה מקרבך. כנראה על ידי ברכה הזאת. נראה. ועבדתם את אדוני, עבודה זו תפילה, איך עבדתם? אמרתי בהתחלה, צריך לעבוד את השם, איך? הנה רבינו מפרש בתפילה. העבודה זו תפילה. אדם נברא כדי לעבוד את הגן עדן. ופעם הוא היה צריך לעבוד אדם הראשון עם טוריה אולי, ועם מעדר, היום עם עגלה וכופה. והיום, אתם יודעים מה זה כופה? והיום מספיק תפילה. היום אתה רק מתפלל, וזה נחשב לאותה עבודה שעשה אדם הראשון בגן. כמו כן גם קורבנות.
אם פעם היינו צריכים לשחוט כבשים ופרות, אז היום תפילה היא במקום קורבנות, וזה לא בכאילו. זה כוח התפילה. אזי וברך אדוני וברך את לחמך ואת ממך ואסיר אותי מחלה וכולי. היינו, שיהיה לך רפואה. בגלל זה כל הדוקטוריה, כל הרופאים וכולי והשליחים שלהם הם כל כך שונאים את הפטריה, כי שורש של כל הרפואות. וברך את לחמך ואת ממך ואסיר אותי מחלה וכולי. כל מי שאוכל מיקרודוזינג הוא לא חולה בשום מחלה. היינו שיהיה לך רפואה על ידי לחם ומים. אוקיי, לא הפטריה עצמה היא רפואה, אבל היא מחברת אותך לרפואה שיש בלחם ומים. על ידי שהתברכו מן שורש הכל. יש שורש של הכל, והלחם ומים הם קיבלו ברכה על ידי התפילה שלך, כי אתה כמובן לפני לחם ומים אתה מברך, ברכה שלפני וברכה שאחרי. ברכה זה תפילה, כי התפילה זה ברכה. דיינו דבר שם בחינת תפילה, והיה ללחם ומים כוח לרפות כמו עשבים. בעצם לחם זה עשב מעובד. זה עשב שעשו לברית מילה. ומים זה מים. יהיה ללחם ומים כוח לרפות כמו עשבים. כי התחלקות הכוחות שזה העשב יש לו כוח לרפות חולת פלוני וזה חולת פלוני וכיוצא בזה, כל חלקי כוחותם הוא רק למטה. זה רק למטה, בשביל ראש אתה צריך אקמול, בשביל פטריה לציפורניים, בציפורניים אתה צריך ועוד איזה משחר רעילה וכו'. באמת השורש הוא הכל, ואם אתה מגיע לאותו השורש, הוא מרפא הכל. אתה לקח אותו דבר גם בשביל ראש, גם בשביל גוף, גם בשביל לב, גם בשביל עיניים, גם בשביל אוזניים. אתה לקח דבר אחד, אותו הדבר. וכעת מזכיר משהו, לא? שזה עצב יש לכוח לרפות. אותו דבר גם רופאים, יש רופאים של זה, יש רופאים של זה, אין היום רופא כמו היו פעם רופאים שהיו רופאים, מרפאים את החולה ולא את המחלה. יש רופאים לפי מחלות, לא לפי בני אדם. שזה העשב יש לו כוח לרפות חולת פלונית, וזה חולת פלונית, וכיוצא בזה כל חילוקי כוחותם הוא רק למטה, למטה זה מחולק, אבל למעלה בשורש הכל, דיינו דבר השם, הכל אחד, ואין חילוק בין לחם ומים ובין עשבים. בעצם לחם ומים זאת הדבר, כי בשורש הכל יצא מאותו שורש. וכשאחזים בשורש, דיינו דבר השם, מי שאחז בדבר השם בחינת תפילה, יכלים להמשיך כוחות הרפואה לתוך לחם ומים. אמרנו, תפילה, ברכה, כיווי, ויהיה לו רפואה על ידי לחם ומים. בחינת וברך את לחמך וכולי ועשירותי מחלה וכולי כנ"ל. אין מה להשיג. שיהיה ברכה והצלחה ויום טוב.